ואני שמחה לפתוח את החלק השני של הערב, שבעיניי לפחות הוא מרגש לא פחות מהחלק הראשון. ואנחנו נתחיל עם חלק שאנחנו נוהגים לעשות כל אירוע שלנו בשנים האחרונות, החלק מתנדבים מספרים, רק שהשנה אנחנו עושים אותו עם טוויסט קטן, יש תוספת, וזה ידידי הפרויקט, אנשים שתרמו לנו רשות פרסום, גם הם ידברו, אבל אנחנו נפתח עם המתנדבים שלנו, וראשונה, אני שמחה מאוד להזמין לבמה את צח וקנין, שכבר הזכרנו הערב, היא רכזת את המתנדבים שלנו בפרויקט, היא רעננית, מתנדבת בפרויקט כעשור, היום היא פנסיונרית, מתנדבת בספרייה העירונית רעננה, וכפי שחלקכם יודעים, מיטב מרצה מוקדש למתנדבי הפרויקט ולעבודות שונות ומשונות שמסייעות לצוות. הזדמנות טובות להודות לה על העשייה הרבה שלה בפרויקט. ואם טרם פגשתם אותה באופן אישי, אז אתם מוזמנים לעשות את זה בסיום הערב. צחה, בבקשה. אני רוצה להיפרד מהאתר הישן, אבל אני רוצה להגיד לאתר הישן שהוא לא נפרד מאיתנו לגמרי, רק חלקית, כי אנחנו נמשיך להשתמש בו, והוא פשוט, הכנו לו יורש, והיורש הזה יהיה האתר החדש, שהכל אנחנו נתחיל איתו עכשיו. אז כל המתנדבים הנחמדים שבאמת עושים עבודת קודש, אם יש טעות או אין לנו זמן לפעמים לענות במיידי, אז תדעו את הסיבות. אל תכעסו עלינו, אלא על האתר. עכשיו לגבי המתנדבים, באמת יש לי כבוד מאוד מאוד גדול להיות רכזת מתנדבים. אני מכירה אנשים שימים ולילות מקלידים מילה מילה, דקדוק, בצורה יוצאת מן הכלל, למרות שאני לא מבינה, אבל אני עושה את ההשוואות. לא רואים אותי? אז המון המון תודה על הסבלנות ועל ההיענות. לפעמים אני מבלבלת את המוח, מבקשת שתתקנו, ועושים את זה כמו שצריך. ותודה לכל הצוות. אני מבקשת מצחה להישאר רגע על הבמה כדי להציג את דברי המתנדבת השנייה שלנו, נועה. המתנדבת השנייה שלנו היום היא נועה הורן. נועה מתנדבת בפרויקט מאז 2009. בתחילת הדרך היא מספרת שאסף קרא לה גברת הורן, מה שהיא מוצאת משעשע עד היום. נועה גרה ועובדת היום בארצות הברית ולכן לא יכלה להיות איתנו היום, אבל שלחה לנו כמה מילים על חוויית ההתנדבות שלה בפרויקט שצחה תקריא בשמה. צחה, בבקשה. זאת הזדמנות להודות לך ולכל המתנדבים, שלמרות שאני נמצאת בנחר, אני מרגישה מחוברת כשאני מקלידה. אם זה ההיסטוריה של עם ישראל, סיפורים ואפילו שירה. מהצד האיזוטרי, נראה לי שלמדתי די הרבה על ההיסטוריה של עם ישראל, מנקודת המבט של המשכילים כותבי העברית. ועל סגנון הכתיבה של המשכילים במאה ה-19, ומהצד המעשי, לפעמים יוצא לי להקליד ספרים שממש משמח אותי לקרוא. אפילו עם הניקוד כבר יש לי יחסים די מורכבים, ולמרות שזה די מעט את ההקלדה, מעניין לי לראות בין משימה למשימה, ובסוגריים, ובחלק מהמקרים בין משפט למשפט. סגירת סוגריים. איך כללי הניקוד משתנים? לא למדתי ניקוד בבית הספר, אבל נראה לי שמתוך כל ההקלדות הצלחתי ללמוד את הכללים הנכונים. כיף לי לקרוא את ההודעות בקבוצת הפייסבוק, ובעיקר לשתף כשאני נתקלת במשהו מעניין בהקלדותיי. אלו הרגעים שבהם אני מרגישה שאני חלק מקהילה. יש עוד אנשים שמתלהבים מאותם דברים כמוני, וכמעט תמיד יכולים להוסיף על מה שמצאתי דברים מעניינים שלא ידעתי קודם. זהו, חורף בריא ותהנו בכנס. נועה. אז תודה רבה לנועה וגם לצחה.
אני מזמינה על הבמה את אסף ברטוב לקרוא דברים של מתנדב נוסף שלנו, בני סורקין. בני דווקא נמצא איתנו הערב, אבל ביקש לא להקריא בעצמו. רגע, אני רק אספר על בני שהוא בן 68, הוא מתגורר במושב עניעם בגולן, חקלאי במקצוע, עלה לארץ בגיל 19 מריגה, ומעולם לא למד עברית במסגרת מסודרת. מתנדב בפרויקט קרוב לארבע שנים והכיר אותו דרך חיפושים שונים ברשת, ואסף יקרא מדבריו. אסף, בבקשה. אז אני אנסה לשדר את הבני הפנימי שלי. כמו רוב האנשים, גם אני תמיד נעזרתי הרבה במקורות מהאינטרנט, בחיפושיי השונים, הן בתחום המקצועי, גידול ענבי יין ונושאים חקלאיים אחרים, והן בתחומי עניין אחרים. כמו רוב האנשים, גם אני התפעלתי משפע המידע המצוי ברשת, והייתי משתאה ומתפעל מכל אותם האנשים שתורמים מהידע והזמן שלהם ללא תמורה, ובכך מעשירים את הרשת. לפני כארבע שנים, כאשר התחלתי להיות פחות עסוק בענייני עבודה, והתפנה לי יותר זמן לקריאה ולשיטוט באינטרנט, התחלתי לחפש דרך לתרום גם אני משהו שיוכל להביא תועלת לאחרים. וכך, באחד מביקוריי באתר פרויקט בן יהודה, לחצתי על הקישור רוצים לעזור. ומאז אני שם. נהניתי מהעובדה שאני יכול בזמן ישיבתי בבית בגולן, ואף ביותי בשליחות ממושכת בעיירה נידחת על חוף הים השחור בגיאורגיה, להמשיך להיות מחובר לקהילה הגדולה של אנשים התורמים לפרויקט. נורית רכס הנחתה והדריכה אותי בצעדיי הראשונים. היום אני נהנה מהדרכה והנחיה של צחה וקנין, ואני מודה לשתיהן על העזרה וההיענות הסבלנית לכל פניותיי. בכל פעם אני מתרגש לקראת משימה חדשה. כמעט תמיד היא מובילה אותי לחקירות, חיפושים ועיונים סביב היצירה או המחבר. אבל עניין מיוחד ויוצא דופן עוררו אצלי איגרות הפקידים והאמרכלים מאמסטרדם. מי שמכיר, מכיר. טקסט מתחילת המאה ה-19, רווי בקיצורים ונוטריקונים, ביטויים מלשון חז"ל, מילים צרפתיות, גרמניות, הולנדיות ושפות רבות אחרות, ולפעמים עמודים על עמודים של יידיש ארכאית, שגם לי כיודע מהבית יידיש ברמת שפת אם, היה קשה להבין. הודות למשימה זאת, מצאתי את עצמי צולל לתוך ים של ספרים, מאמרים, מילונים, כולם בנושא תולדות שפת יידיש, הספרות, ההיסטוריה והגיאוגרפיה שלה. חזרתי לקרוא בשקיקה ספרים של סופרי יידיש בשפת המקור, וגיליתי כמה רבים הם היו, כמה מגוונת הייתה היצירה בשפה זו, וכמה מעט אני יודע על כל זה. במיוחד סקרנו אותי הסופרים היידים בברית המועצות לשעבר, שרובם ככולם מצאו את מותם בשנת 48 עד 50, בעקבות מבצע החיסול של התרבות היהודית על ידי סטלין. זה היה מבצע חיסול התרבות על ידי חיסול פיזי של יוצרי התרבות. עד כדי כך שקעתי לתוך הנושא, שהרהבתי עוז לכתוב ערך בוויקיפדיה. גורו ויזהרו לכם. זה מה שקורה כשמתנדבים בפרויקט בן יהודה. זו הייתה הערה שלי. שהרהבתי עוז לכתוב ערך בוויקיפדיה על הסופר זלמן ונדרוף, שעד כה לא זכה לערך משלו, לא בעברית ולא באנגלית, למרות קובצי הסיפורים הרבים שפרסם ביידיש ואף תורגמו לפולנית ולרוסית. מעניין שדווקא בוויקיפדיה הרוסית יש לו ערך מקיף למדי. תוך כדי העיסוק בנושא, לא הפסקתי לחשוב כמה טוב לו גם ליידיש היה קם מין פרויקט בן יהודה. בעיניי זה לא פחות חשוב ובוודאי יותר דחוף, שכן מספר קוראי יידיש מתמעט כל כך מהר. ההבנה הזאת התחדדה אצלי במיוחד כאשר נתקלתי במהדורה הראשונה והמקורית של הרומן בית משבר, שיצא לאור במוסקבה ב-1938, של הסופר דרניסטר, שם העת של פנחס קגנוביץ', שהוצא להורג בברית המועצות ב-1950. הספר נכתב בכתיב יידיש שונה מהמקובל, הוא כתוב בכתיב פונטי, שמתאפיין בכך שהמילים ממקור עברי או ערמי לא נכתבות כמו במקור, אלא כפי שהן נשמעות ביידיש. הכתיב הזה הונהג בברית המועצות, אבל היה בשימוש גם בחוגים מצומצמים בפולין ובארצות הברית. מאוחר יותר יצאו מהדורות נוספות של הספר, אבל הן כבר היו ביידיש הרגילה, במרכאות. מצאתי את הספר כקובץ PDF סרוק באתר The Yiddish Books Center, הממומן על ידי סטיבן ספילברג, והמכיל יותר מ-11,000 כותרים סרוקים. בשל איכות המקור, הקובץ אומנם קרי, אבל די בקושי.
בהשראת העבודה שלי בפרויקט בן יהודה, הבנתי שאם מישהו לא יקליד את העותק הנדיר והמיוחד הזה, הספר בכתיב הזה יובד. והנה זה כבר קרוב לשנתיים, אני לאט לאט מקליד אותו, כשמסך המחשב שלי מפוצל לשלושה חלונות, בחלון אחד הקובץ מהספר בכתיב המקורי, שלעיתים אי אפשר להבדיל בו, בין ב' וח', בין מ' וט', בין נ' וג', כמו שנורית ציינה, ושהשורה העליונה בעמוד בלתי קריאה לפעמים, או המילה האחרונה בשורה, מטושטשת לגמרי. בחלון השני, קובץ הוורד שאני מקליד אליו, ובחלון השלישי, הקובץ ממהדורה מאוחרת יותר, בכתיב הרגיל במרכאות, בו אני נעזר כשאני לא מצליח להבין מילה זו או אחרת. אני עושה את זה בתקווה שיום אחד תימצא לעבודה הזו אכסניה מתאימה. היה נהדר אילו אפשר היה להקים פרויקט אחות ביידיש לבן יהודה, לדעתי יש דחיפות רבה במשימה הזאת. אם יש מישהו שיכול לסייע לי ולהנחות אותי כיצד ניתן לקדם זאת, אשמח מאוד. תודה לבני, אסף תישאר איתנו. המתנדבת הרביעית שלנו, ענבר זמיר. ענבר היא בת 45, היא מתחזקת מצנחים במקצוע, והיא גרה בניו זילנד, ככה שתראו שיש לנו מתנדבים באמת מכל רחבי העולם. מתנדבת בפרויקט כבר 4 שנים, שמעה על הפרויקט מאסף, היא עבדה איתו לפני שנים רבות בהייטק. מסיבות ברורות היא לא יכולה להיות איתנו פיזית, אבל שלחה לנו סרטון קצר על חוויית ההתנדבות שלה בפרויקט, אז הנה גם אני לא ידעתי ענבר. שיש מתחזקי מצנחים, אבל עכשיו כשאני יודע שענבר מעורבת בזה, אני רגוע יותר. אני מכיר אותה באמת הרבה שנים. הנה. שלום לעמיתותיי ועמיתיי לפרויקט בן יהודה. קוראים לי ענבר ואני מתנדבת פרויקט ואני חיה בניו זילנד, ולכן אני לא נמצאת איתכם היום. רציתי להגיד שלום וקווה שיהיה לכם חג קניין מצוין ומפגש מצוין גם כן. אני התחלתי להתנדב בפרויקט בגלל שהתגעגעתי לעברית תקנית ואיכותית שלא יכולתי למצוא בימים אלה בשום מקום אחר, ופרויקט מספק לי את זה. תהנו ולהתראות. ביי. אז תודה לענבר ודש חזרה מישראל לניו זילנד. המתנדבת הבאה שלנו היא אביבה רוזובסקי, שגם היא לא יכלה להיות איתנו היום, ואסף יקריא לנו גם את דבריה. אביבה היא בת 80, היא גמלאית, גרה בגבעת שמואל, והיא כותבת לנו. עכשיו אני מתאר את האביבה הפנימית שלי. הגעתי לפרויקט במקרה, תוך גלישה באינטרנט וחיפוש אתרים שעוסקים בספרות ובספרים. ומה שמצאתי ריתק אותי והקסים אותי. מעבר לחשיבותו הגדולה של המפעל הזה לריכוז אוצר הספרות העברית והנגשתו לכל דורש, הייתי נפעמת מהעובדה שהכל נעשה בהתנדבות. היה לי ברור שאני רוצה להתנדב. ואני זוכרת היטב איך כתבתי לאסף וניסיתי להמליץ על עצמי ולשכנע אותו שכדאי לו לקבל אותי כמתנדבת, כי אני מקלידה בשיטה עיוורת, במהירות וללא שגיאות כמעט. אני חושבת שזה היה לפני 7 שנים ואולי יותר, וההנאה שלי מהקלדת המשימות רק מתעצמת עם הזמן. אני נהנית מכל הקלדה ואני מודה על כל משימה שניתנת לי. בזכות הפרויקט אני נחשפת לחומרים שלא הייתי מגיעה אליהם אף פעם ובשום דרך אחרת, ולטקסטים שלא ידעתי כלל על קיומם. אני מתענגת על העברית הארכאית, על השפה של פעם, ומעל לכל על התכנים. אני בכלל לא בטוחה אם אני תורמת או נתרמת. בכל אופן, צר לי שלא אוכל להשתתף בכנס החשוב הזה עקב התחייבות קודמת. מבטיחה להגיע לכנס הבא. אני גאה ושמחה להימנות עם החבורה המדהימה של פרויקט בן יהודה, שולחת ברכות למארגנים ולמשתתפים ומאחלת לכולם הצלחה והנאה, להתראות ורק בשורות טובות. אז תודה גם לאביבה. והמתנדב האחרון שלנו בסדרה הזאת הוא דני פריש. דני נמצא כאן היום? לא הגיע בסוף. דני הוא מאשדוד, הוא הרגיש קצת לא טוב השבוע, והיה ספק אם הוא יגיע או לא. מאוד רצינו לשמוע אותו היום, וסוף סוף אחרי שנים שאנחנו מבקשים ממנו קצת לדבר על חוויית ההתנדבות שלו בפרויקט, הוא נאות. אני רק אספר על דני, חוץ מזה שהוא גר באשדוד, הוא צעיר בן 81, בסוגריים הוא כותב לי פחות חודשיים, אבל מי סופר? גמלאי בימים אלה, נשוי 53 שנים לאותה אישה, שכחנו להתגרש, הוא מציין.
מתנדב בפרויקט לפחות 9 שנים, עוד לפני שהייתה לנו מערכת ממוחשבת לניהול משימות, והכל התנהל בדואר אלקטרוני. את הפרויקט הוא גילה באינטרנט יום אחד כשהוא חיפש שיר של יהודה הלוי, וכמו שאמרתי, כבר שנים אנחנו מנסים לשכנע אותו, לומר כמה מילים, שמחים מאוד על ההזדמנות לשמוע, אם לא אותו פה פיזית על הבמה, אז לפחות את דבריו. אז אסף יקרא את דבריו של דני. לפרויקט הגעתי באקראי. אחת ההתמכרויות שלי זה הים. וביום חורפי סוער, תוך הליכה על החוף, צצה לי פתאום בראש שורה קצרה. המו גלים ברוץ גלגלים. וידעתי שזה משל רבי יהודה הלוי, אבל לא זכרתי אף מילה נוספת. מזכיר לכם מישהו? בבית פתחתי בגוגל, יש מי שפותח בקלפים, הוא פתח בגוגל, פתחתי בגוגל ריהל, ובין היתר, הפניה לפרויקט בן יהודה. וכמו שאומרים, השאר היסטוריה. פניתי ונעניתי על ידי אסף, בין היתר הוא שאל אותי אם יש איזשהו נושא שאני מעוניין לעסוק בו, אז התמכרות נוספת שלי זה כל מה שקשור לידיעת ארץ ישראל. היסטוריה, ארכיאולוגיה וכדומה, סיפורי חוקרים ונושאים בארץ, בעבר, כמו בנימין מתודלה, לונץ. יש גם לא מעט ספרי מסעות בארץ ישראל, בעיקר של נושאים חוקרים אנגלים, אשר נכתבו במחצית השנייה של המאה ה-19, אך תורגמו לעברית רק בשנות ה-70-80 של המאה ה-20, אז אני ממתין לפקיעת זכויות היוצרים של התרגומים. וביקשתי היסטוריה, משימות כמו עיר דובנה ורבניה, רשימה אינסופית של רבנים, אדמורים, גאונים, מתי והיכן כיהן כל אחד מהם, בן של מי, נשא בת של מי, היסטוריה, נכון? או נאום של ברל כצנלסון בוועידת מפאי 1936, גם כן היסטוריה. הלסתות כאבו לי מרוב פיהוקים. וכאן עליי לציין, כי עד שנתי ה-60 לא נגעתי במחשב ולא היה לי מושג בתחום. ובשביל זה יש לנו את בני הדור השני והשלישי. אחד הדברים הראשונים שהם לימדו אותי, שמה שלא אעשה, אני לא יכול לקלקל את המחשב. והתחלתי להתעלל במקלדת. לדוגמה, מצאתי איך לעבור לאות מודגשת באמצעות המקלדת. קונטרול בי. ולא לתרוח עם האכבר לסרגל הכלים. אבל אם בכדי לצאת מהמודגש, לחצתי בטעות מקש סמוך, קונטרול וי, והכל נעלם לי. איזו פאניקה. עד שמצאתי שזה לא נמחק, אלא מתחבא לו אי שם למטה בשורת המשימות. וכך, בזכות העיסוק בפרויקט, די התמחיתי. לפחות בוורד. וזה עדיין לפני הפעלת המערכת הממוחשבת. קיבלנו את המשימות בדואר אלקטרוני והחזרנו בדואר אלקטרוני. ואם אחרי יום יומיים לא קיבלתי תגובה שזה יתקבל במערכת, פאניקה. שולח מייל לוודא שהחומר יתקבל. בקיצור, ימי חומה ומגדל. וכשהוברר שאני קורא כתב רשי, בין היתר הוקצה לי ספר גיאוגרפיה של אירופה, שבילי עולם, כ-120 עמודים סרוקים, כולו כתב רשי, נתפס ב-1881. אז להוסיף על זה את הדפוס המיושן ולעיתים מטושטש, והרי חוויה של הקלדה. וביצירות רבות ההפניות להערות גם הן בכתב רשי. ופעמים רבות קשה לזהות, אם זה צדי או למד, כף או נון, מזכיר לכם משהו? ואני חופר במקורות, בתנ״ך או בתלמוד, על מנת לזהות ולדייק וליהנות בתוצאה. או ספרה דאגדתא, אגדות הקשורות בספר הזוהר, גם כן יותר מ-100 עמודים סרוקים, הכל בארמית. למען האמת, גם לו זה נכתב עברית, ספק אם הייתי מבין את זה, אבל גם אם מילולית הבנתי חלק ניכר, מדי פעם אני מגיע למילה שאני רוצה בכל זאת להבין, ופותח מילון ארמי עברי מקוון. ואז לפעמים מתקבל תרגום דומה לתרגום האוטומטי של גוגל. והעבודה על המילון, לא הזכרתי את זה בהרצאה שלי, חלק מכם יודעים, אנחנו עובדים זה שנים על הקלדת כל המילון העברי של אליעזר בן יהודה, המילון הגדול. הוא גדול, אז זה לוקח הרבה זמן, אבל אנחנו עובדים על זה. ודני, אחד המתנדבים הוותיקים בעבודה על המילון, חזרה לטקסט של דני. העבודה על המילון, כבר דובר על גדולתו של אליעזר בן יהודה, שבאמצעים של סוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20, נטל על עצמו משימה כזאת, ואומנם הוא הספיק לסיים רק 4 כרכים, מתוך המוצר המוגמר של 17 כרכים שהושלמו אחרי מותו. וביני לביני אני תוהה לעתים עד איזה ערך במילון אזכה אני להקליד.
וכשאני עובר על רשימת המשימות שלי שהקלדתי עד עכשיו, כ-300 בקירוב, וקרוב ל-1,000 ערכים במילון, אני קולט ומעריך עד כמה העיסוק הזה העשיר אותי והרחיב את אופקיי. וכאן ההזדמנות להודות לצוות המוביל, בייחוד לצחה, כי מבלי לפגוע בזכויות, הרי צחה היא העומדת בחזית עם המתנדבים, עם ההנחיות, ותמיד עם מילה טובה של עידוד. תודה על ההזנה.